את עושה פה? מה שאתה עושה פה. אני פה כי רצחת אותי. מה את עושה פה? אני פה כי אני מתה. אבל למה את פה? כי לפה מתים באים. אבל למה כאן איתי? זו הצגה טרגית קומית, הצגה שמדברת על העולם שמעבר, על שהידים, על גלגולי נשמות. בדיוק כשכל החיים שלי יתחילו להסתדר, באת את עם הפיגוע הזה והרסת הכל. בוא. תביא חיבוק. מה? תביא חיבוק, נו, אני סולחת לך. את סולחת לי. על מה? על הדיכוי, על רצח העם, על האפליה. סולחת לך ולכל העם שלך. את סולחת לי. סולחת. את צריכה לבקש ממני סליחה. זו סיטואציה כל כך קיצונית על איזושהי שאלה מהותית, שבין אם אנחנו שואלים אותה את עצמנו במודע או לא במודע, או שזה כזה במאחורה של הראש, מה זה החיים האלה שאנחנו חיים אותם פה? יש עולם הבא, אין עולם הבא. סליחה. מה? סליחה, אני מבקשת ממך סליחה. כל אחד יש לו שאלות לגבי הנושא הזה, ופה אנחנו מעבירים את זה בצורה טרגית, אבל גם הומוריסטית, וכל אחד יכול לקחת לעצמו את מה שהוא מאמין בו. אני שהידה. מה זה אומר? שאני מתתי מות קדושים. שמה זה אומר? שאני הרגתי אותו ועוד כמה. למען מטרה נעלה וחשובה. נו, הבנתי, אבל לאן אמרו לך שאת צריכה להגיע? לגן עדן. אז קדימה, בואי איתי. מה? בואי. מה קורה פה? היא רוצחת מתועבת שרצחה עשרות אנשים והיא הולכת לגן עדן? וואלה יופי! ההשראה בעצם להצגה ולמחזה כולו נובע מהמקום האישי המשפחתי. אנחנו משפחה שכולה. כל החיים זה בעצם סביב המקום הזה של העולם הבא, של מוות, מה קורה אחרי, ובסופו של דבר ההצגה היא התוצאה. אלמלא רחמים. היום רבתי עם גיורא, הבן של השכנים. אמא אומרת שהוא יתום וצריך להיות אליו נחמדים. תגיד, זה גם נכון שלך אין הורים? אז מי עוזר לך בשיעורים? אלמלא רחמים. דיברתי היום עם דוד מהדגים. הוא הבטיח לי אימוש לחגים. אבל הוא עוד פעם שכח אותי ונתן לי רק טונה ומהקפואים. תעניש אותו בבקשה ותעשה לו שיכאב. חזק. היום בכיתה לימדו אותנו שנבראנו בצלמך. אז אם אני מסתכלת על עצמי במראה, אני בעצם רואה אותך? מה, אתה בגובה 1.70 מטר? ההצגה אומנם טרגית קומית, אבל זה יהיה טרגי אם ההצגה הזאת לא תעלה, והיא לא תעלה ללא התמיכה שלכם. יש לנו צ'ופרים מגניבים למי שיתמוך בנו ויסייע לנו, מכרטיסים להצגה ועד סדנאות, אז בבקשה, עזרו לנו.